מספיק לא פיניתם את המתנחלים? לא פיניתם את המתנחלים? לא, אל תדאג להם, ידאגו לא להם. מתפלל, תשחררו אותו. לא יורד, תשחררו אותו, אני יורד. יאללה חבר'ה, אנחנו נצא מפה, פשוט תשחרר אותו. תשחררו אותו, אנחנו יורדים. מתי עזרא נאווי? בוא. מתי עזרא? מתי עזרא? לא, עזרא פשוט לא יכול להגיד לך שיש לו בעיה בגז. בוא עזרא. הנה, גם אני, גם אני. גם אני. ג'סי, אוהב לפתור לך זיידן, כן? בוא, אתה עוד אחד איתי. יד רגל, בצורה מסודרת. ג'וסף, what are you doing? אחד, אין לחץ. ג'וסף, what are you doing? כן, אתם פה שם. רגע, שי, לא? אנחנו בודקים. דווקא שי בסוף לא אסור. שי מחכה בשקט. מה אנחנו עושים? רגע, את מי מתחילים? את יהודה? את יהודה. יהודה, יוסף, עזרא. איפה הם עשו?